הכוונה המקורית של ההקבצות, זה התחיל מזה שבסוף שנות ה-50 התקבלו תוצאות של בדיקות, של מבחנים לגבי הישגים של בתי הספר בארץ, אבל נדגש מיוחד לבתי הספר ביישובי העולים, בשכונות העולים, אוקיי? היה אדם אחד שהשם שלו מאוד מאוד ידוע לכל מי שעוסק במחקר בתחום הזה, זה סמילנסקי, שהוא כתב דוחות לממשלה מאוד מאוד קשים. והייתה פאניקה בשלטון, זאת אומרת, לא רק במשרד החינוך, מעבר למשרד החינוך. כי צריך לחשוב היום על אנשים, מי היינו אנשים שהיו אז, עמדו בראש משרד החינוך. זה היו אנשים מהאליטה הפוליטית, מהלב של, של האליטה, אוקיי? סתם, בשנות ה-60, 61 זה היה אבא אבן, אוקיי? זלמן ארן היה מהחוג הסגור של, של בן גוריון, אוקיי? והם חששו ממה שהם היה קרוי אז היווצרות של שתי ישראל, ישראל הראשונה וישראל השנייה, ויותר חשוב מזה הם חששו שמזרחים יתחילו להצביע למפלגה הפוזיציונית, אוקיי? ואז הם אמרו, טוב, צריך לעשות משהו. אוקיי, כל הכיתה, נגיד בית ספר שלם, לא מגיע לרמה של, נגיד, מדדו את זה אז, היה עד שנות ה-60, אני חושב. אם רציתי ללכת לתיכון, היו מבחני סקר. זוכרת. אוקיי? מזרחים נכשלו במכשלון טוטלי. כי הם קיבלו, איך אומרים, בתי ספר, סליחה על הביטוי, דפוקים לשם הקיצור, אוקיי? ואז עלה הרעיון הגאוני של כמה מראשי המערכת, לחלק את הילדים לשלוש הקבצות. כולם חושבים, בדרך כלל אנשי חינוך, חושבים שזה מסיבות פדגוגיות. בכלל לא מסיבות פדגוגיות, מסיבות פוליטיות, אוקיי? ניקח שליש אחד של הטובים בכיתה, ואותם נדחוף. לא את כל הכיתה, כי את כל הכיתה אי אפשר. ניקח שליש, נדחוף אותם קדימה, כדי שהם יהיו בבוא היום הנהגה, של הקהילה, של הקהילות המזרחיות השונות, והם יהיו חלק מ... זאת אומרת, והם לא יצאו נגדנו, אוקיי? זה המקור של ההקבצות.